אני מודה שלא התכוננתי לפורום כזה, ולמרות זאת שאני ממש חוששת ומרוגשת, אני אעשה את זה, כי פשוט יש לי מלא להגיד. עכשיו, אני אפתח ואומר שאנחנו חיים בדור עם קשב מאוד מאוד קצר, עם סרטוני טיק טוק, אייטמים חדשותיים של לא יותר מ5 דקות, ואני לא כזאת. יש לי מה להגיד, ויש לי קו, ויש לי מערך שלם של חיבורים. אז הכנתי, קחו כיסא, תהיו בהקשבה, אני מכבדת כל מי שזה כבד לה, ולא באה להקשיב, לגמרי מבינה, אבל אני חושבת שאם כבר עושים משהו, אז צריך לעשות זאת כמו שצריך ולהשקיע, ולכן ישבתי וכאילו כתבתי את המחשבות שלי. אז ככה. התכנסנו לעשות הפרשת חלה, אני חושבת שאין פה מישהי שלא ראתה את הסרטון של אמא של אורי מגידיש עם ההפרשת חלה המדהימה שהיא עשתה, ואצלי באופן אישי זה ממש כאילו עורר, כאילו בואו, אני מאמינה כל חיי, האמונה שלי חזקה, אבל אני בחיים לא יעמוד מול נשים ויצעק, אבא אני אוהבת אותך, אני לא כזאת לצערי, הרגשות אצלי לא מוחצנים בכזאת פתיחות, בכל זאת גדלתי בבית אשכנזי, אבל היה משהו נורא אמיתי ומדהים, ואחר כך מי שראתה את הנאום של שרית דיסטל בכנסת על ההפרשת חלה, שהיא אומרת שהיא פשוט קנאה בה, איך היא הצליחה בתוך כל החושך הזה למצוא את המקום היציב הזה ששומר עליה בתוך כל הדבר הזה. ובעצם זה הזכיר לי את הפעולות האלה מן עקיבא, ההוא שהולך בחול עם העקבות, ואז הוא אומר, אבל למה כשהיה לי קשה, אז יש רק עקבות זה, כולם מכירות. וזה בדיוק זה, אני חושבת שזה בדיוק זה. עכשיו אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד מיוחד, לא יודעת כמה מכן על זה, אבל אנחנו מתחילת הסיפור, משבת בראשית, פשוט מוליכים אותנו פרשה, שבת, ופשוט מתארים לנו מה קורה כרגע בעולם. מזכירה לכם, התחלנו מתוהו ובוהו, ואז הגיעו ועשו סדר, ואחרי שעשו סדר אז בראו את האדם, וכשבראו את האדם אמרו לו, לא טוב האדם להיות לבדו, כלומר חייב שיהיה לו עזר כנגדו, ועל החשיבות של הביחד הזה והקמת המשפחה והמשכת העולם והלמשול בעולם בדרך שאומרים לך, שמנחילים לך מי שברא את העולם וממשיכים הלאה. והרצח הראשון, הקנאת אחים הזאת, הכל כך כאילו בסיסי, שזה כאילו רגשות שקיימים בכולנו ולאן הם יכולים להוביל, הרגע של הקנאה, הרגע של החוסר שוויון אם תקראו לזה. והלאה לאברהם אבינו שעובר ניסיונות קשים מאוד מאוד, וכאילו אנחנו גדלנו על זה ואמרנו לעצמנו, טוב, בסדר, זה דור אחר, זה משהו אחר, הוא דיבר עם השם, אבל לא, וואלה, כאילו בסוף זה היה לו קשה, כאילו הוא עשה דברים שבאותה נקודה שהוא היה בהם, הם היו קשים מנסוע, הוא נלחם באמונה של אבא שלו, הלך נגד זה, נגד כולם, ניתץ את כל הפסלים, הוא הלך ועזב את המקום שהוא מכיר והלך אחרי ההבטחה של השם, הוא נלחם במלאכים, התמודד עם רעב, חזר, לקחו את אשתו, כל הדברים הנוראים שאתם יכולים לדמיין, הכל קרה, והכל קורה גם אצלנו ברגעים האלה ממש. אנחנו לא יכולים לחכות להגיע לשם. אני מקווה שלא נגיע, אבל זה לא בשליטתנו, ותכף נגיע לעניין הזה. עכשיו אנחנו ערב פרשת חיי שרה, אברהם ויצחק חוזרים מהעקדה, ופתאום הם רואים שיש משהו מוזר באוהל, אין ענן, אין ברכה בעיסה ואין אור, אין נר. ומפרשים במקום שבעצם מה שקרה זה שככה הם הבינו ששרה נפטרה, ואז יש הררים של מפרשים שבאים ואומרים שבעצם אלה המצוות המיוחדות לאישה, וככה אמרתי לעצמי, וואלה, מה הקשר? כאילו, הפרשת חלה זה אחד מ-24 מתנות כהונה, ולא היה בית מקדש, אז כאילו, מה קשור עכשיו להגיד שהיה הפרשת חלה אצל שרה? הרי כאילו, לא, אין עניין של הפרשת חלה, כי אין למי לתת את זה בכלל, אין בית מקדש. אז אחד הדברים והלכתי וחיפשתי ולא ראיתי שום התייחסות לעניין, אז הלכתי ושאלתי את אבא שלי, והוא אמר לי שכל העניין הזה הוא בעצם, הוא כאילו אמר לי בכלל השאלה שלך לא במקום, כי
כל הנדרשים על כל מה שקרה לנו עם אבותינו, הם לא בכלל נועדו להיות דברים שהם פיזיים, שהם אמיתיים, שהם מוחשים, אלא סמלים. הם באים לסמל את הסמל שמאחורי העניין, את הערך שמאחורי העניין, את מה זה אנחנו יכולים ללמוד מהמעשים שלהם לתוך היום-יום שלנו, כי גם לא היה שבת אז מה קשור הדלקת הנר? ולכן כאילו צריך להסתכל על זה בראייה אחרת טיפה ולתקוף את זה כאילו ממקום אחר ולהתייחס בעצם על הסמל שזה עבורנו. אז הלכתי עם הקו הזה ובעצם באתי ואמרתי לעצמי, אוקיי, אז מה זה הסמל הזה של ההפרשת חלה מאותה תקופה ועד לימינו? כי גם היום אין בית מקדש, אז כאילו בואו נבין שנייה מה עומד מאחורי זה. ואמרתי, יש פה משהו שהוא מעבר לשטחי, מהתכלס, כך תיתן לכהן כי אין לו מה לאכול, יש פה משהו שהוא מעבר. ואמרתי, זה משליך בכלל על כל האמונה שלנו, שהיא אומרת, יש מעבר לכאן ועכשיו, יש מעבר לנקודה הפיזית שאנחנו אוחזים בה כרגע. יש איזשהו מחולל לעולם, יש איזשהו מהלך ארוך טווח, שאנחנו איזושהי נקודה בו, וגם אם היא קשה וגם אם היא נראית כמו החושך הכי גדול, היא חלק ממשהו אחר, שזה אחד הדברים הכי בסיסיים שהיהדות מביאה לעולם. ואני חושבת יש פה עניין של אני נותן מעצמי למישהו אחר. כלומר, זה לא משנה אם מישהו אחר הזה זה הכהן, זה לא משנה אם המישהו אחר הזה זה באותו רגע, סתם אני עכשיו ממציאה, נגיד שרה אימנו החליטה שהיא נותנת את זה לבני ביתה, לעניים שבאים, יש פה איזה אקט שאני אומר, אוקיי, יש לי עכשיו את הדבר הזה, הוא שלי, אבל אני, לפני שאני בכלל נוגע בו, אני קודם כל מסתכל, יוצא מתוך עצמי, מסתכל החוצה, ואומר, אוקיי, מה אני עכשיו מתוך מה שיש לי יכול לתת לאחר? אני כאילו מסובב את המבט, אני לא מסתכל על מה שאני, אני מסתכל על מה שהאחר, על מה שמי שמולי, מי שלידי, מי שבעמי, מי שזה, ויש פה איזושהי ברית, שהיא אגב ממש בפרשות האחרונות שלנו, כן, ברית בין הבתרים, שזה ממש אחר לגמרי משותפות גורל, מזהות אינטרסים, מכל ההסכמים האחרים, זה משהו אחר, זה ברית שהיא בתוכנו, היא בדמנו, היא בנפשנו, היא בעצם, ואני חושבת שלא סתם יש את כל הצחוקים האלה על זה שכאילו ישראל היא המדינה היחידה שבמלחמה האזרחים לא בורחים אלא רק רוצים לבוא. כי זה באמת משהו שלא קיים בשום מקום אחר. כי יש פה משהו שהוא מאוד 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 בסיסי במה שאנחנו מייצגים בעולם, בעם שאנחנו חלק ממנו. ואני חושבת שזה באמת משהו שאנחנו יכולות לקחת כל אחד באזור האישי שלה, ולבוא ולהגיד כאילו איך אני יכולה לקחת את הנקודת מבט ולסובב אותה החוצה ולקחת את הדבר הזה שנקרא לעשות חסד. עכשיו תחשבו על עצמכם, ברוך השם כולם פה אמהות, וואלה כאילו אתם מחוברות לעוברים עוד לפני שראיתם אותם. למה? כאילו בואו, זה טעים, כן? זה ביולוגיה. מה יש להתחבר פה? כאילו מה הוא עשה? שכבר כשהוא עובר אתם כאילו מלטפות את הבטן, ולא עלינו, לא עלינו, אבל כל מי שחובה אובדן יודעת שזה אובדן מאוד קשוח. למה? על מה? ואני מאמינה שיש בזה איזשהו אלמנט של התחלתי אקט של לפנות מעצמי מקום למישהו אחר, הכי בסיסי בתוך הרחם. והחלתי את כל הסבל הכרוך בזה, החל מכאלה שכבר בשלב הראשוני לא מצליחות להיריון ועושות טיפולים, ועד לחלק של הבחילות והקאות שכבר כן נקלטות. ואני אומרת כאילו, וזה עוד לפני שהתינוק בכלל בא לעולם, כאילו זה עצם האקט הזה של לעשות לפנות את המקום בתוכי, לצאת מתוך עצמי ולתת למישהו אחר, עצם החסד הזה כבר מעורר אצלי את ההיקשרות, את האהבה, ומעורר הלאה עוד נתינה כמובן, כן, ועוד מסוגלות בכלל להכיל ולסבול ולאהוב. ואז זה בעצם הביא אותי לפסוק משיר השירים, שאומר, השבעתי אתכן בנות ירושלים, בצבאות או באיילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. זה משהו שאנחנו מעוררים, אוקיי? זה לא אהבה ממבט ראשון, לא. אנחנו עוררנו את האהבה באמצעות המעשים שעשינו. עד למתי? עד שתחפץ. הלכתי למפרשים, ואני אישית הקטנה, אמרתי לעצמי, איזה יופי, זה בדיוק מתחבר לי. כי כאילו אנחנו צריכים לעורר את האהבה באמצעות המעשים שאנחנו עושים, באמצעות החסד. ואז שהתחלתי לקרוא, ראיתי 180 מעלות ממה שחשבתי. קונצנזוס במפרשים למשהו אחר לגמרי ממה שחשבתי. ואני משתפת אתכם, שבעצם מה המפרשים אומרים? אל תהיו כמו האיילות, אל תרוצו קדימה, למה? כי הן כאילו, הבהמות הן כאילו רצות אחר מה שזה לא יהיה שכאילו מושך אותם. ואז הם טרף קל, הם בכאן ועכשיו.
הם לא באהבה העמוקה, הנבנית מדרגה מדרגה. ולכן אנחנו מזהירים בעצם את בנות ישראל, את בנות ירושלים. אל תהיו כבהמות ארצות, אלא לאט לאט, רק תעוררו את האהבה, אבל רק עד שתחפץ. יש פה איזשהו מהלך, יש פה איזשהו שלבים שצריך לעבור כדי שהאהבה תחזיק, כדי שהיא תהיה משהו משמעותי, שהיא תהפוך להיות משהו ששני הצדדים חפצים בו. אני חושבת שיש פה מורכבות מסוימת או פרספקטיבה יותר רחבה שהיהדות רוצה לדייק לאדם, שזה בעצם לא להסתכל רק בכאן ועכשיו ומה שעכשיו בא לי ומה שאני רוצה ובפיזיות ולהישאב לתוך זה, אלא להרים את המבט, לצאת טיפה מעצמנו, להסתכל על הדברים קצת אחרת. אני בסוף. ואז אני אומרת, אוקיי, מה בפרקטיקה? הכל דיבורים יפים, אבל מה התכלס? אז אני אומרת, יש פה בעיניי בתכלס שני רמות. יש את הרמה הפרטית ויש את הרמה הלאומית. אז אני אתחיל קודם כל, ברשותכם, מהרמה הלאומית, ואני אומרת פה משהו שהוא ממש ממש בדם ליבי. לא כולם הסכימו איתו, וזה בסדר, אני אעמוד מאחורי דבריי, כי אני מאמינה בזה בלב שלם, האמנתי תמיד ולא השתנתה דעתי גם כעת. וזה בעצם איזה משהו של התפכחות, שאני חושבת שהרבה נמצאים בהתפכחות, חלק עדיין לא, חלק חושבים שהם נמצאים, אבל עוד לא הבשילו לזה. וזה קשור לאיך ברמה הלאומית אנחנו מבינים שמה שכרגע קרה לנו באותו אירוע נוראי, הוא בעצם מלמד אותנו שזה לא משנה מה שנעשה, זה לא משנה מה שלא נעשה, זה לא משנה אם נעלה להר הבית, או אם ניתן שטחים, אם נחתום על הסכמים, וכל הסיסמאות שרצו פה בשנה האחרונה בלי הפסקה, הם עדיין רוצים להשמיד אותנו. בכל דור ודור כמה עולנו לחלותנו, regardless of מה עשינו. היינו פה במדינה בכלל? לא. הרגו אותנו הנאצים? הרגו אותנו הנאצים. בנינו בית מקדש, לקחו אותנו מפה? לקחו אותנו מפה. קרי, אפשר להישאר בקונספציה הלאומית של אם ניתן להם כספים הם יהיו בשקט. אבל אני חושבת שאחד הלקחים הגדולים שהעם ברמה הלאומית צריך לקחת איתו, זה שוואלה, יש פה משהו גדול יותר. זה לא משנה מה נעשה. ברור שיש לנו, אני לא אומרת תעברו באדום, השם יעזור לכם, אני לא כזאת בכלל. אבל אני כן אומרת, יש פה איזושהי שנייה הפנמה של מה המשימה שלנו בתוך הדבר הגדול הזה, ברמה לאומית כמובן, אני עכשיו אומרת. ואני מאוד מאוד, אני ממש בדמי, אם יש תסכול אחד שאני יוצאת ממנו עם כל מה שקרה, זה רק זה. שכל אלה שעדיין לא נפל להם מהסימון, ואני חושבת שברמה האישית, כדי להשפיע על הלאומית, זה מוקד ההסברה הכי גדול. אז זה ברמה הלאומית, המסר שאני לוקחת איתי, כמובן שכל אחד ייקח, ואני רק רוצה להגיד בהקשר הזה, שבעצם גם נאמר לנו, אני נתתי לך את החיים ואת המוות, ונתתי לך את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. מה זה לבחור בחיים הזה? אם לא לשים שנייה עיניים ושכל וראש, ולבוא ולהסתכל ולהגיד, רגע, זה כאילו, לא יכול להיות כאילו שאני יעשה את הדבר הזה, וזה מה שיחזירו לי בחזרה. אז כנראה אני אעשה משהו לא נכון, אני כנראה לא בוחר במסלול המיטיב שמשאיר אותי בחיים האלה, כדי שאני אוכל להמשיך לעשות את הטוב ואת החסד האלה. אז זה ככה ברמה הלאומית, ההפנמה שלי, ועכשיו ברמה האישית. מדברים על חוסן נפשי, על מה שבשליטתנו, על מה שלא בשליטתנו. ואני אומרת, כאילו, זה בדיוק זה. וואלה, כאילו, אנחנו לא נלחמות, אנחנו פה, אנחנו לא בעזה, אנחנו לא בצפון, אבל אנחנו כן יכולות בתוך העולם, החלקה שלנו, להילחם על הטוב הזה, על החסד הזה, על הנתינה הזאת, על ההפנמה, וזה לא חייב להיות כזה פומפוזי, זה יכול להיות סתם בזה שהיום הייתי יותר טובה עם הילדים והם הלכו לישון עם חיוך ולא עם צרחות שלי כי איבדתי את זה. או כאילו... זה דווקא מהדברים הגדולים. זה בסדר, זה בסדר. אני אומרת, כאילו, זה מבחינתי ניצחון ענק. הוא ניצחון ענק בקרב בלתי נגמר. ולגדל דור שפוי בעם ישראל. גם, הכל עובד, אבל מישהו צריך... אבל צריך להכיר בזה, צריך להבין בזה, צריך להעלות את זה למודעות, צריך להוקיר לעצמנו תודה על זה, מתוך הכוונה שזה כרגע היכולת שלנו להועיל, לעזור, לקדם טוב בעולם, לעשות חסד, גם אם זה ביתנו פנימה, גם אם זה לאחרים, גם אם זה... כי יש פה משהו גדול יותר שאנחנו חלק ממנו, וזאת הדרך שלנו להשפיע עליו. ועכשיו ברשותכן, היום גם...